מנסה לשפר את המציאות שתהיה מושלמת כרצוני או שלא. ואם לא בא לי לנסות לשפר את המציאות כרצוני, גם זה בסדר. אבל צריך להחליט שיהיה דבר ברור. בן אדם צריך לעשות דברים ברורים. בן אדם צריך להבין את עצמו, להגיד מה אני באמת רוצה. האם אני מאמין שאני יכול לשנות את המציאות או לא? האם אני רוצה להיות כמה שיותר טוב או לא? בן אדם לא צריך, בן אדם צריך להפסיק לשקר את עצמו. כי אם בן אדם לדוגמה היה אומר, אני טוב לי איך שאני, לא רוצה יותר לשנות את המציאות, גם זה היה טוב, גם אז לא היה לא רע. הצרה מתחילה כשבן אדם משקר. מה זאת אומרת משקר? כשבן אדם מזגזג, כשבן אדם פעם אחת אומר, אוקיי, אני רוצה לשנות את המציאות, רוצה שתהיה יותר טובה, ואז הוא מנסה ולא מצליח, אז הוא מפסיק. מה אתה מפסיק? אם החלטת שאתה רוצה לנסות לשנות את המציאות שתהיה כרצונך, תנסה לשנות אותה עד הסוף, מה אתה מפסיק באמצע? ואם החלטת להפסיק, זה בסדר גמור, אבל תפסיק לגמרי. או לדוגמה, בן אדם נגיד לגבי נושא של להבין את המציאות. בן אדם אומר, אני רוצה להבין את המציאות. אוקיי, אז תנסה להבין אותה עד הסוף. אל תפסיק באמצע, תגיד, אני לא מוצא תשובה, אז אני מפסיק לחפש. מה אתה מפסיק לחפש? או שתחליט שאתה מבין את המציאות, או שתחליט שאתה לא מבין את המציאות, או שתחליט שבא לך לחפש משמעות בחיים, או שתחליט שלא בא לך לחפש משמעות בחיים. רק תעשה את זה בשלמות. אל תזגזג בין פעם אני מחפש משמעות, פעם אני לא מחפש משמעות. פעם אני מנסה להבין את המציאות, פעם אני לא מנסה להבין את המציאות. אני אגיד יותר מזה, בן אדם שכמו שבן אדם שיבין את המציאות בשלמות יהיה לו טוב, גם בן אדם שלא יבין את המציאות בשלמות יהיה לו טוב. זאת אומרת, בן אדם יכול לקום בבוקר להגיד מהיום לא רוצה יותר להבין את המציאות. ואם בן אדם באמת יגיע למצב שבו הוא לא מנסה להבין את המציאות בכלל, יהיה לו טוב בדיוק כמו בן אדם שמבין את המציאות בשלמות. אם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שכשבן אדם מבין את המציאות בשלמות, וכשבן אדם לא מנסה להבין את המציאות בשלמות, והוא עושה את זה בשלמות, שניהם באותו מצב. כי מי שמבין את המציאות בשלמות, הוא לא מנסה להבין את המציאות, הוא כבר מבין את המציאות בשלמות. ומי שלא מנסה להבין את המציאות בשלמות, דהיינו, מי שבשלמות לא מנסה להבין את המציאות, גם הוא לא מנסה להבין את המציאות. זאת אומרת, הסבל נוצר מכך שהאדם מנסה להבין את המציאות ולא מצליח. זה הסבל, שאדם הוא רוצה ולא מצליח. עכשיו בן אדם יכול, יש לו שתי אפשרויות, אם הוא רוצה להרגיש טוב, זה או לרצות ולהצליח או לא לרצות. רק לא לזגזג, אתה רוצה להצליח בחיים, תצליח. לא בא לך להתאמץ, תפסיק לרצות להצליח. רק אל תזגזג, אל תגיד אני גם רוצה להצליח, אבל גם אין לי כוח לנסות. אין לך כוח לנסות, בסדר גמור. לא בא לך להצליח בחיים, בסדר גמור. אבל תגיד, אני לא רוצה להצליח בחיים. תגיד, אני לא רוצה להצליח בחיים. רק אל תשקר, אל תגיד, אני רוצה להצליח, אבל אין לי כוח. לך עד הסוף. בוא נניח שאתה רוצה להצליח ואין לך כוח. אוקיי, תשאל את עצמך מה האמת. האם אני יכול להצליח או לא? נניח שאתה רוצה להצליח ולא יכול. עכשיו תשאל את עצמך מה האמת. האם באמת אני יכול להצליח בחיים או לא? אם אני יכול להצליח בחיים, אז אני אנסה עד טיפה דמי האחרונה לנסות להצליח בחיים. ואם אני לא יכול לנסות להצליח בחיים, באותו רגע אני אפסיק לרצות להצליח בחיים. רק אל תגיד, אני רוצה להצליח, אבל אין לי מושג אם אני יכול להצליח, אז אני לא מנסה להצליח. כאילו, כי אם אתה באמת רוצה להצליח, אז תמשיך לנסות. מה הפסקת לנסות? ואם הפסקת לנסות כי לא בא לך להצליח, אז תגיד, לא בא לי להצליח. אבל אל תגיד, בא לי להצליח, אין לי כוח לבדוק אם אני יכול להצליח או לא. כי אם גילית שאתה לא יכול, תפסיק לרצות. ואם גילית שאתה יכול, אז תעשה. ואם אתה לא יודע, אז תבדוק. הרעיון הוא שהסבל נוצר לא בגלל האמת ולא בגלל השקר. הסבל נוצר לא בגלל שאדם חושב שהמציאות רעה, והסבל נוצר לא בגלל שאדם חושב שהמציאות טובה. בן אדם שיחשוב שהמציאות רעה כולה, יהיה לו טוב בדיוק כמו אדם שחושב שהמציאות טובה כולה. למה? כי הרע נוצר רק בגלל שאדם רוצה להרגיש טוב. בוא נגיד את זה להפך, הרע נוצר רק בגלל שאדם לא רוצה להרגיש רע. אותו דבר. הרעיון הוא שהרצון של האדם לא להרגיש רע והרצון של האדם להרגיש טוב הוא נוצר רק בגלל שאדם אומר זה טוב וזה רע. אם אדם היה חושב שהכל רע באותו מידה, ובאותו מידה פירושו שגם אין יותר רע ופחות רע, הכל רע באותו מידה, באותו רגע האדם היה מפסיק לרצות להרגיש טוב ומפסיק לרצות לא להרגיש רע. הרעיון הוא על האחדות. בן אדם צריך להגיע לתפיסת אחדות מוחלטת, לתפיסה שבה אין אצלו הבדל. ובן אדם צריך להפסיק לזגזג. אתה רוצה לשקר את עצמך, תשקר את עצמך עד הסוף. מה זאת אומרת לשקר את עצמך עד הסוף? כל פעם שיש לך בעיה, תשקר, תגיד אין לי בעיה. לא בא לך לשקר את עצמך, אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל לא יכול לשקר את עצמי. לא בא לך לשקר את עצמך, אז תלך עד הסוף, תבדוק את הבעיה, אם זה בעיה אמיתית או לא. הרעיון הזה שבן אדם לא יזגזג, שלא פעם אחת ילך ימינה ופעם אחת ילך שמאלה. אתה רוצה ללכת ימינה, ילך ימינה עד הסוף. החלטת שחשוב לך משהו בחיים, לך אחריו עד הסוף. החלטת שהוא לא חשוב, תפסיק ללכת אחריו. לך לצד השני או תפסיק ללכת אחריו. רק אל תגיד אני רוצה ואל תלך. אל תיצור את הדואליות, אל תגיד אני רוצה ולא עושה. אתה רוצה, תעשה. לא רוצה, אל תעשה. אבל תפסיק גם לרצות לעשות. אל תזגזג. אתה בחרת לך דרך, לך איתה עד הסוף. רק אל תשקר את עצמך.
והרענו, ולחזור עוד פעם, הרענו שכל בן אדם בחיים, בכל הדבריה, כל זמן שהוא נמצא בתודעה של טוב ורע, זה בעצם אומר שתמיד יש לו לפחות דבר אחד שהוא יכול לעשות אותו יותר טוב. ולפחות דבר אחד שהוא יכול להיות בו יותר אמיתי. ובן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הדבר היחיד הקטן ביותר שאני יכול לעשות אותו יותר טוב? מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול להיות בו יותר אמיתי עם עצמי? מה הדבר שבו אני מרגיש שאני לא שלם עם עצמי, שאני יכול לא לרמות את עצמי ולהיות אמיתי עם עצמי? בן אדם צריך לחפש את הנקודות הקטנות. בן אדם צריך לחפש מה הדבר הקטן ביותר, הפעולה הקטנה ביותר, שבה אני יכול להיות יותר טוב. בדבר הקטן ביותר. לדוגמה, אתה מאחר לעבודה בשעה, ואתה מרגיש שאתה מאחר, בסדר גמור. אתה יכול לאחר פחות דקה, תאחר פחות דקה. תנסה לבדוק, ואם בא לך לאחר, תגיד בא לי לאחר, ותפסיק להגיד למה אני מאחר. אתה רוצה לאחר לעבודה בשעה, זה בסדר גמור, רק אל תגיד שאתה לא רוצה לאחר. אבל אם אתה לא רוצה לאחר לעבודה, ואתה יכול לאחר פחות דקה, אז תאחר פחות דקה. רק אל תזלזל. בא לך לאחר לעבודה, תאחר לעבודה, ותקבל את זה. בא לך לא לאחר לעבודה, אז תבדוק מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול לעשות כדי לא לאחר לעבודה, ותעשה את זה. רמה שבן אדם תמיד צריך לחפש מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול לעשות כדי לשפר את מצבי. בכל תחום ותחום, אתה מרגיש רע? אוקיי, רע מוחלט, מרגיש רע. בסדר, תשאל את עצמך, מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול לעשות כדי לגרום לעצמי להרגיש יותר טוב? תמיד בן אדם צריך לחפש את הדבר הקטן. בן אדם נגיד שמחפש את האמת, בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול להיות ביותר אמיתי? בוא ניקח את הדבר הקטן ביותר ונבדוק, האם הוא אמת או שקר. בן אדם צריך ללכת על הדברים הקטנים, לבדוק את הדברים הקטנים. ועל ידי זה שהאדם תמיד מחפש את הדבר הקטן ביותר, ומחפש את הדבר הקטן ביותר שהוא יכול להתקדם בו, על ידי זה בסופו של דבר, האדם מגיע לנקודה שבה הוא מגיע לאחדות. ואני אלך יותר מזה, גם אם בן אדם בשביל החידוד, גם אם בן אדם ילך על השקר, בן אדם שיגיד, אוקיי, אני עכשיו רוצה לשקר. בסדר, רוצה לשקר, אבל לשקר עד הסוף. זאת אומרת שמעכשיו כל פעם שיש לך איזה בעיה, נגיד אתה הולך ברחוב ומקבל מכה ביד, כואב לך, תשקר, תגיד לא כואב לי היד. תשקר, תגיד אין לי יד. לא משנה, אמרנו, לך עד הסוף. אתה רוצה לחיות בשקר, תחיה בשקר, אבל עד הסוף. מישהו עכשיו, אתה מפחד מאיזה אריה שיתרוף אותך, תשקר, תגיד אין אריה, לא יתרוף אותי. כואב לך, תגיד שקר, אבל עד הסוף, אל תזגזג, אל תגיד מה זאת אומרת, מה אני אשקר, אבל יש אריה, אבל כואב לי היה, לא, כי היא תחליט, או שאתה הולך על השקר עד הסוף, או שאתה הולך על האמת עד הסוף, אל תשקר, אל תזגזג, לך עד הסוף, ובן אדם שילך עד הסוף, בכל תפיסת מציאות בסוף הוא יגיע לאותו דבר, כי בסוף הוא יגיע לאחדות. והדרך היא, בקצרה, נסכם את העניין. העניין הוא פשוט. יש טוב ורע, הטוב והרע מעורבבים, בו זמנית הטוב והרע אלה מחוברים לנקודה שבה הכל טוב, או שבה אין הבדל בין טוב לרע, או לנקודה שבה אין הבדל בין אמת לשקר, ואדם תמיד צריך לחפש את הנקודה הקטנה. תנקוט עמדה. תחליט, מהיום אני מחפש את האמת, מהיום אני מחפש את השקר, מהיום אני רוצה לעשות טוב, מהיום אני רוצה לעשות חלום, שאני רק תנקוט עמדה כלשהי. מהיום אני רוצה להצליח, מהיום אני רוצה לא להצליח. תחליט, מהיום כל מה שקורה טוב לי, מהיום כל מה שקורה רע לי, לא משנה, תחליט משהו. ותלך איתו עד הסוף. ואני רק אגיד פה במשפט מוסגר, אם בן אדם יגיד לעצמו כל מה שקורה רע לי, הוא לא יתאבד. למה הוא לא יתאבד? כי בן אדם שמתאבד, זה אומר שהוא חושב שלהתאבד זה יותר טוב מאשר לא להתאבד. בן אדם שיגיד מעכשיו כל מה שקורה לי בחיים זה רע, הוא גם לא יתאבד, כי גם להתאבד זה רע. הרעיון הוא שבן אדם צריך להגיע לתפיסת אחדות. אחדות פירושו שאין יותר טוב, אין פחות רע. לא משנה אם תגיד שהכל טוב, לא משנה אם תגיד שהכל רע, רק אל תגיד שאין הבדל, אל תגיד שיש הבדל, אל תגיד זה טוב וזה רע, אל תגיד זה יותר טוב וזה פחות טוב, אל תגיד זה יותר רע וזה פחות רע, אל תגיד, תגיד הכל אחד. והדרך להגיע לאחדות, להגיע למקום של השקט הנפשי, שבו לא רוצים יותר טוב ולא מפחדים להרגיש רע, זה איך שאמרנו, על זה שמנהר תמיד מחפש את נקודת האמת היחסית. זאת אומרת, אני צריך להגיד, אוקיי, איך אני, מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול לעשות כדי להיות יותר אמיתי? מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול לעשות כדי לשפר את מצבי? ועל זה שבן אדם עושה את זה, בסופו של דבר הוא מגיע לתפיסת אחדות אמיתית, ומי שיגיע לזה יגלה לבד מה מרגישים באותה נקודה, ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.